שלום, אני עמרי, ואנחנו ממשיכים בשיעור שני על תכונות של משולשים דומים. אז בשיעור הראשון ראינו שכשיש לי שני משולשים ששווים בשלוש זוויות שלהם, כמו כאן, זווית אדומה לזווית אדומה, זווית ירוקה לירוקה, כחולה לכחולה, ראינו שמקודם שזה בדיוק אותם הזוויות, אז המשולשים נקראים דומים. המשולשים נקראים דומים, וראינו שהיחס בין כל זוג צלעות הוא שווה בשני המשולשים. במקרה הזה, היחס הוא 1 ל-2. קראנו ליחס הזה יחס הדמיון. במקרה שלנו, יחס הדמיון הוא 1 ל-2. בעצם חצי. כל צלע כאן גדולה פי 2 מכל צלע כאן. היום אנחנו נרצה לשים לב מה קורה לגבי השטחים. אם נגיד השטח של זה היה S, אז מה היה השטח של המשולש הגדול? יש לי פה פעם אחת S, עוד פעם S, עוד פעם S ועוד פעם S. סך הכל 4S. יחס השטחים בין המשולש הקטן לגדול היה S ל-4S, כלומר 1 ל-4. האם אנחנו רואים קשר בין חצי לרבע? חצי לא להתבלבל, רבע סליחה לא להתבלבל זה חצי ועוד חצי, רבע זה חצי כפול חצי. שזה בעצם חצי בריבוע. אמרנו שזה יחס השטחים. וזה יחס הדמיון. בריבוע. אז בואו נראה האם באמת החוק הזה עובד, שיחס הדמיון בריבוע שווה ליחס השטחים. האם יחס הדמיון בריבוע, האם הוא תמיד שווה ליחס השטחים? אז בואו נסתכל על הדוגמה הבאה, שגם אותה ראינו בשיעור הקודם. יש לי פה שני משולשים דומים. אני ציירתי אותם מחדש. אני אמחק פה. ציירתי אותם מחדש כדי שלא יהיו לי את כל הקשקושים. זאתי שני x, שני z ושני y, זאתי 3x, 3z ו-3y. אוקיי. אז אם אני רוצה לרשום את יחס הדמיון משולש ABC דומה, זה סימן של גל, למשולש DEF, זה מה שראינו מקודם, והיחס בין כל זוג צלעות, שזה יחס הדמיון, הוא 2 ל-3. אני עכשיו בעצם רוצה לבדוק האם יחס השטחים הוא יחס הדמיון כפול עצמו, יחס הדמיון בריבוע. שתי שליש כפול שתי שליש זה 4/9. האם יחס השטחים בין המשולש הגדול לקטן הוא 4 ל-9. אז אני אחזור רגע לכאן.
נמחק את כל הסימונים המיותרים. שוב, אני מזכיר, אנחנו מדברים כל הזמן על משולשים דומים. אוקיי. אם משולש אחד, השטח שלו הוא S. אז ארבעה משולשים כאלה, אני מזכיר לכם, התחלנו מלכתחילה עם, בניתי את המשולש הזה על ידי משולשים שהם חופפים, לכן השטחים שלהם הם שווים. המשולש הזה הוא 4S. וכאן עם שטח של משולש 1 הוא S, יש לי פה 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. כאן השטח הוא 9S. ואכן היחס הוא 4 ל-9. היחס הוא אכן 4 ל-9. ולכן אנחנו יוצאים מהשיעור הזה עם מסקנה נוספת. בנוסף לזה שיחס הדמיון בין כל זוג משולשים הוא קבוע, כלומר היחס בין כל זוג צלעות מתאימות הוא שווה, אנחנו גילינו היום גם שיחס הדמיון בריבוע שווה ליחס השטחים. זה כבר לא סימן שאלה, כי זה משהו שאנחנו הראינו. מקווה שהבנתם ושהייתי ברור, שיהיה לכם בהצלחה.